המענה שאנחנו מספקים לאורחים שלנו בדמות האירוח, איך זה באמת, זה מפיח תקווה במקום שהוא היה כל כך חסר בו. שראיתי את האורחים בחדר אוכל, שהם פשוט קמים ומפנים לעצמם, ורוצים לשטוף לעצמם, ושואלים אם אפשר לעזור. כאשר הגיעה משפחה שמחבלים בעצם היו אצלה בתוך הבית משדרות, זוג הורים, סבא, סבתא ושני ילדים קטנים. הילדה ישר רצה אליי עם סיבה כלשהי, כי אנחנו לא מכירים. ואת ראית את כל הכאב אצל הילדים בעיניים. קורא לי הקב"ט ואומר לי, מירי, יושב שם בחוץ אורח שהוא בוכה. וניגשתי אליו, חיבקתי אותו, שאלתי אותו מה קרה. אז הוא אמר לי אחרי יומיים שהבן שלי נהדר. וואו. זה לא כמו בימים רגילים. כמובן שאנחנו נותנים שירות ומחייכים, אבל גם אנחנו מגיעים לעבודה עם חור בלב. גם לנו עצוב וגם לנו קשה במלחמה הנוראית הזאת. וזה שם גם אותנו כנותני שירות במקום אחר לגמרי. אתה גם צוות בידור, אתה גם פסיכולוג, וגם אתה מתחזק מאורחים. מדהים אותי לראות איך המלון עבר מרגע אחד של רגיעה של אנשי עסקים, אנשי צוות אוויר, למלון שקולט מפוני דרום הארץ בכזאת עוצמה ויופי ישראלי. נקראנו לדגל, נקראנו למילואים, גם כשאנחנו לא במילואים.